אני אספר לכם סיפור מעניין. אחד מהאנשים שתרמו לי קצת כסף, הוא סיפר את זה כאילו למישהו אחר, אבל אני יודע שזה בעצם על עצמו, שבא לרב דוד פינטו, ואמר לו, אני מאוד דואג הרב, אני, כל דבר שאני עושה אני מצליח. אני, יש לי חברים שאנחנו עושים את אותו דבר, אותם השקעות, והם מפסידים ואני מרוויח. כל הזמן אני מצליח במה שאני עושה, אני כל הזמן מפחד שאני אוכל לעצמי את העולם הבא, אולי אחר כך אני אבוא לעולם הבא ולא יהיה לי עולם הבא, בגלל שאני הכל נהניתי בעולם הזה, בגלל כל ההצלחה הזאת. אז הרב פינטו הסתכל עליו ואמר לו, תשמע, הדאגה שלך היא דאגה טובה, אבל ההצלחה שלך זה לא ממך, זה לא קשור איתך, הזכויות שלך. זה לא עושה לך שום דבר על העולם הבא שלך, כי זה לא מהזכות שלך, זה מהזכות של סבא שלך. אז הוא אמר לו, מה, הרב יודע להגיד לי, מה בדיוק אצל סבא שלי? אז הוא אמר לו, כן. הוא אמר לו שהסבא שלך, הוא היה צעיר, אז היה לו סכום של כסף, שהוא היה יכול להשקיע את זה בזמן של החתונה שלו, להשקיע את זה בעסק, שאחר כך הוא לא יצטרך לעבוד יותר. הוא יוכל ככה ללמוד, ליהנות מהחיים, בלי לעבוד. והיה לו חבר שהיה אני, שגם כן התחתן באותו זמן. אז סבא שלך החליט לעשות מעשה אצילי, ונתן לחבר שלו חצי מאותו סכום שהיה לו. שיהיה לו גם כן להתחיל את החיים שלו. אז סבא שלך בכל אופן היה, כאילו היה לו, זה היה החצי מהסכום, זה עדיין היה סכום משמעותי. זה היה, הוא יכול להתחיל עם זה איזשהו עסק, אבל הוא היה צריך להיות שם ולפקח על העסק, ולעבוד כל הזמן, ו... אז בגלל שזה היה כזאת הקרבה מצדו, שזה גרם לו לעבוד במשך פחות או יותר כל החיים שלו, אחר כך בתוך העסק הזה, זה היה כזאת הקרבה בשבילו, שזה היה זכות עצומה, וכל מה שאתה נהנה היום זה מהזכות הזאת של המעשה הזה של סבא שלך מתי שהוא התחתן. וואו. אז, וזה מעניין שכל זה הוא ראה בהשגה שלו, כזה מדויק על בדיוק מאיפה זה בא, ההצלחה הזאת. אז אותו אחד שאל את הרב, מה, בכל אופן, עכשיו, אז מה אתה מציע לעשות עכשיו עם כל ההצלחה הזאת? אז הוא אמר, תראה, תעשה כמה שאתה יכול יותר צדקה, אבל דבר אחד אני אגיד לך, שהשם שלך לא יהיה בשום מקום. אם אתה תורם לאיזה בניין, שהשם שלך, לא, אל תשים את השם שלך על הבניין. אתה תורם לאיזה משהו, אל תשים את השם שלך על אותו מקום. אז בגלל שהוא סיפר לי את זה, אז אני הבנתי שזה עליו. כי כל דבר שאני שאלתי אותו, אם הוא רוצה לשים את השם שלו, איזה ספר שהוא נתן לי כסף או משהו כזה, לא, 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 אל תשים את השם שלי, אל תשים את השם שלי בשום מקום. אז חיברתי את שני זה עם הסיפור הזה, והבנתי שכנראה הוא. אז בכל אופן, הוא לא אמר את זה, אבל אני נראה לי להוסיף שהעניין הזה שלא לשים את השם, זה בשביל שמה שהוא עושה צדקות, שזה יהיה לו את הזכות של הצדקה. כי אם בן אדם עושה את הצדקה בשביל לשים את השם, כמו שצערנו הרבה אנשים, ככה זה הדרך שלהם, אז זה בעצם, הצדקה זה לא בשביל הצדקה, הצדקה זה בשביל הכבוד של הבן אדם. אז הוא לא זוכה למצווה של הצדקה כל כך. הוא חלק קטן. בכל אופן, זה דברים שצריך לתת אליהם את הדעת. זאת השם.